היה מלך אחד, לפני שנים רבות, שולט בממלכה שלו ביד רמה. ושם באותו ממלכה, באותה ממלכה, היו מכתירים מלך על פי העושר שלו. למי שיש יותר יהלומים נדירים, יותר זהב, יותר כסף, מכתירים אותו למלך. ליד אותה ממלכה היה אי. זה היה אי היהלומים. באי הזה הכי יקרים, היה יער מאוד מסוכן, חיות מסוכנות, אי אפשר היה ללכת שם ביום, וגם בלילה היו בורות, קוצים, ברקנים. סוף היער, הר, בקצה ההר, היה שם כמו מחצב כזה של מלא מלא יהלומים נדירים, זהב, כסף, דברים נדירים. מלא מלא אנשים ניסו ומתו בדרך. אף אחד לא הצליח. ניסו להוציא ממנו את הסוד, איך הוא הצליח להיכנס לקחת יהלומים? הוא לא גילה לאף אחד. שמר את הסוד שלו עד רגע לפני שהוא נפטר. רגע לפני שהוא נפטר, אמר לאשתו, לילדים, אפילו אשתו לא גילה. תכנסו לשרים שלו, תכנסו את כל הממלכה, את כל העיר, את כולם. אני רוצה לגלות את הסוד שלי רגע לפני שאני הולך. כולם הגיעו ואז הוא אמר להם, אתם בטח שנים רבות חושבים ושואלים ומתייעצים עם עצמכם, איך אפשר להיכנס ליער להוציא את היהלומים? ובטח אתם שואלים איך עשיתי את זה, אז אני אגלה לכם. שהוא אמר להם. הוא אמר להם, לא עשיתי את זה ביום, כי ביום יש חיות טורפות. מתי עשיתי את זה? בלילה. אבל שאלו אותו, בלילה, רגע, רגע, מה אתה משקר אותנו? בלילה יש בורות, בלילה יש קוצים, היית נופל לבור, אתה מת, איך הלכת שם? אי אפשר לראות כלום, זה לא התקופה שלנו, יש פנסים. 400-500 שנה. אמר להם, כשנכנסתי לאי, חיכיתי ליום גשום, יום חורפי. בשמיים היו ברקים ורעמים. הוא אמר להם, חושך היה מוחלט, אי אפשר לראות כלום, אבל חיכיתי למשהו אחד קטן. זיק של ברק. כשהברק יצא, ראיתי לכמה ניות, שנייה, אור. בשנייה הזאת של האור, מה עשיתי? רצתי 3-4 מטרים קדימה. חושך, עמדתי, לא התקדמתי. עוד פעם אור, עוד 4-5 מטרים קדימה. חושך, לא התקדמתי. עוד פעם ברק, אור, מתקדם עוד 4-5 מטרים. ככה עשיתי, לקח לי זמן, אבל ככה עשיתי, לאט לאט בסבלנות. עד להר, הוצאתי יהלומים, ובאותה מתכונת חזרתי חזרה לבית. ואז הוא אמר להם, תדעו לכם ככה זה בחיים. יש רגעים בחיים של חושך ובלבול, לא מתקדמים. תעמוד, אל תתקדם. אומר הנביא, לך עמי בו בחדריך וסגור דלתיך בעדיך. יש ימים, סגור את הדלת, תכנס לחדר, רק תישן. אל תריב עם אשתך, אל תגיבי לבעלך, אל תריב עם הבוס. שקט, סגור דלת, לך תישן. לך עמי בו בחדריך, אמר להם, יש ימים של חושך, אל תתקדם, תעמוד.